תרגיל סקווט מספר 2, תרגיל יותר קשה מהתרגיל הראשון, בלי כדור. אנחנו פשוט עושים את זה באוויר. אותו דבר, כפיפה קלה, מבט קדימה, ואני יורד למטה. על מנת שיהיה איזון, אני מרים ידיים בתנועה הבאה, אני מרים ידיים. זה נראה ככה. מפה, מכוון את הגוף ולמטה. אחת, ועולה. נזכור, ברכיים לא נעולות, כמעט ישרות לגמרי, לא נעולות. ושוב, אחת, שתיים, שימו לב, למרות שאין לי את הכדור, עדיין הברכיים לא עוברות את כסות האצבעות. הן מתקרבות יותר, נכון, כי אין לי תמיכה, אבל עדיין אני מקפיד לא לעבור את קצות האצבעות, זה מאוד מאוד חשוב. טריק נחמד, אפשר לשלב בתרגיל הזה משהו להחזיק בידיים, וכשאני עושה את זה, אני גם עובד על כתף קדמי תוך כדי. זה לגבי סקווט רגיל.